באים לעדכן את Windows ומקבלים את הקוד שגיאה הזה, זה הפתרון. דבר ראשון שנעשה, נכתוב Minitus Partition, ניכנס לאתר, נוריד את התוכנה, כמובן בחינם. לאחר מכן ניגש לשורת החיפוש ונכתוב CMD ונפעיל את שורת הפקודות כמנהל. קבל את המסך הבא. נקיש את הפקודה הבאה, נפתח את התוכנה שהורדנו ונמצא את המחיצה הבעייתית. כמובן שלאחר מכן זאת המחיצה הבעייתית, רשום 510 מגה. נעשה הגדלה, לאחר מכן זה החלון שנפתח, נעשה 1 ג'יגה, זה לא משנה, ונעשה אוקיי. לאחר מכן נעשה apply, yes, ו-reset. המחשב כמובן יעשה כמה פעולות אחרי ההפעלה מחדש. לא לגעת בכלום כמובן, תנו לו לעלות. בסיום התהליך המחשב יעשה reset ויעלה את המערכת ההפעלה מחדש. טוב, לאחר שעלה המחשב מחדש, מה שנעשה זה פשוט נכנס שוב לשורת החיפוש, נכתוב CMD, נפעיל אותו שוב כאדמיניסטרטור, כמנהל המערכת. נכתוב את הפקודה הבאה, לחץ Enter. לאחר מכן ניגש לעדכונים, עדכוני מערכת, נעשה שנית. זה בעצם מה שהוא מנסה להתקין ולא הצליח קודם. הוא לא הצליח להתקין אותו כי המחיצה שהוא היה אמור להתקין בה לא היה מספיק מקום. עכשיו אתם תראו שהוא ייתן להתקין את זה. שימו לב, הוא סיים להתקין את זה. רק דקה. נלחץ על בדוק אם קיימים עדכונים. עוד הפעם. אין עדכונים. אם אתם רוצים לראות שזה באמת עדכן, אציג את היסטוריית העדכונים. זה העדכון הבעייתי שהיה. עודכן בהצלחה. עד כאן אושר מחשבים 052-594-3119, אשמח לעזור.